לרגל 95 שנה לויצו, אני רוצה לברך אותם ואת העומדים בראש הארגון הנפלא הזה, לשנים רבות של עשייה חברתית, למען נשים, למען נערות, למען ילדים, באמת עשייה שהתחילה כקבוצה קטנה והתרחבה לארגון כל כך מסועף, כל כך מקצועי ונותן בקהילה. אז מזל טוב לכם. שלום, קוראים לי איריס טברסקי, אני מנכ"לית עמותת בית רות לנערות בסיכון. אני רוצה להגיד תודה רבה, זה כבוד גדול לברך גם את טובה וגם את ויצו ליום הולדת 95 של ויצו. אני רוצה להגיד תודה לטובה על שהרימה את הכפפה ביחד עם ויצו כדי להקים את הפרויקט המדהים הזה ביחד עם עמותת בית רות, כפר לנערות וסיכון. ויצו נראה עמק המשכנים הכי נהדרים שיכולו להיות לנו. אנחנו ממש מעריכים גם את הניסיון וגם את הקרבה הנהדרת שלהם. ויצו זה ארגון שמשלב כוח, עוצמה, ותק, ידע מקצועי, והכי חשוב, לב גדול. תודה טובה ותודה ויצו. אוהבים אתכם. Welcome, members of ויצו International. ברוכות הבאות, חברותיי, מנהיגות ויצו העולמית, חברות ויצו לוועידה ה-26. עבורנו זו הזדמנות חגיגית לברך אתכם על 95 שנות עשייה. אני ורד סוויד, מנכ"לית הרשות לקידום מעמד האישה במדינת ישראל, גאה בעשייה הנפלאה שלכם, שהצמיחה כל כך הרבה מנהיגות. את חנה לוין, ראשת העיר הראשונה בראשון לציון, שצמחה בויצו. היה לי הכבוד להיות ראשת העיר השנייה במדינת ישראל שנים רבות אחריה. היום יש לנו כשבע ראשות עיר, יש לנו כ-30 חברות כנסת, ויש לנו הרבה מאוד נשים במוקדי קבלת ההחלטות, הודות לעבודה המשותפת שלכן. וזו ההזדמנות להודות לכם מעומק הלב על כל הסיוע. תודה לשות ויצו היקרות. חברות יקרות, אני מבקשת לברך אתכן היום ביום חגכן, 95 שנה להיוולדה של ויצו, בשם כל משפחת נעמת. אנחנו במשפחת נעמת רואות בכן חברות ואחיות לדרך. יחד תנועות הנשים הגדולות בישראל, נעמת, ויצו ואמונה, עושות דרך ארוכה וחשובה למען נשים בישראל, מעמדן של נשים בישראל והחברה כולה בכלל. בויצו יש השפעה ניכרת על החברה בישראל, ואני מאחלת לכן ולנו המשך עשייה משותפת, פוריה וחשובה מאוד. שיהיה לכן בהצלחה. לחברתי טובה בן דוב, נשיאת ויצו העולמית, לחברותיי, מנהיגות ויצו, אימן אני פועלת בשיתוף פעולה מלא ומשמח. בשם אמונה, אני מברכת בחום ובהערכה את עמיתותיי בתנועת הנשים הציוניות ויצו לרגל ועידתכן ויום חגכן. שיתוף הפעולה בין אמונה לבין ויצו הוא טבעי ומתבקש. לכל מי שלנגד עיניה ניצבות מטרות חינוכיות וערכיות, ולכל מי שיודעת להניח בצד מחלוקות ושיקולים זרים של אגו, תחרות וכבוד. היעדים המשותפים שלנו מבוססים על שוויון הזדמנויות לנשים, על פיתוח מנהיגות והעצמה נשית, על צמצום פערים בחברה ועל דאגה ופעילות למען חינוכם וקידומם של ילדי ישראל בכלל וילדי מעונות היום בפרט. ברוכות אתן חברותיי. Hello, I'm Galia Albin from Tel Aviv and I'd like to wish ויצו happy 95th anniversary. This is the most powerful and meaningful organization, women organization in the world. I grew up with ויצו in Haifa. ויצו was always part of my mother's life, and now I'm grateful to pass it on to my daughters. Wishing our wonderful president, Tova Bendo, all the best, many, many more years to lead ויצו, the most powerful women organization in the world. Happy anniversary, ויצו.